קדימה, יותר מהר בזריזות. עוד 40 שניות. עוד 30 שניות. שימו לב, הרמה צריכה לעמוד בלי שמחזיקים אותה. לא מחזיקים אותה. עוד 20 שניות. 10. בסדר? תעשו מה שאני אומר. אני אסתכל ואני אגיד לכם מי עושה את זה הכי יפה. מוכנים? כולם ידיים למעלה. ידיים למטה. ידיים למעלה. ידיים למטה. יפה. מי שעושה את זה הכי מהר. הקטנים אתם מצוינים, אני גאה בכם. כל הכבוד. ידיים למעלה. ידיים למטה. לשכב אחורה. מי הכי שוכב אחורה? איזה יופי! וקדימה! לשכב אחורה. וקדימה. עכשיו שימו לב, כשאני אומר אחורה כולם צועקים כשאני אומר קדימה כולם צועקים אחורה. קדימה. אחורה. לא אמרתי קדימה, לא אמרתי קדימה. למעלה, כל אחד מרים את הרגליים של זה שלידו עם הידיים, ובואו נראה, אני מוריד נקודה על כל רגל שאני רואה על הדשא. בואו נראה מי עם הרגליים על הדשא. תעזרו אחד לשני, תעזרו, את צריכה. יפה, יפה, תרימי לה את הרגליים. יפה, את צריכה לה... 9 8 7 6 5. כשאני מגיע לאפס כולם עומדים בתמונה. מותר לי, תעשה את זה יותר מהר. 3. בואו נראה, מה הכי מוצא חן בעיניי? בדרכים, אל תפעילו עליי לחץ. מספר 14, הרעיון שלכם מקורי בצורה מדהימה ויפה, וגם הביצוע לגמרי לא רע. ליצור את המספר 14 עם הילדים. זה אוסקר. אודרי, זהו. אודרי, תיגש בבקשה לשאול את הנקודות. מי יצליח? מושלמים! בלי לעזוב ידיים, כולם רגליים למעלה. בלי לעזוב ידיים, כולם אופניים ברגליים. מהר אופניים ברגליים. בלי לעזוב ידיים, כולם לרקוע בדשא. ובלי לעזוב ידיים, כולם להניח רגליים ישרות במעגל על הדשא. כולם לעצום עיניים. ולעבור לנשימות עמוקות ואיטיות. לאט לאט. ועכשיו כולם לעבור לנחירות רועמות רועשות, כמו שאימא נוחרת בלילה. ואני אתן נקודה אחת מתנה למי שיצליח לקום ראשון בלי לעזוב ידיים. מי יצליח לקום ראשון בלי לעזוב ידיים? נקודה למספר... בוא'נה, 16, אל תפיל עליהם לחצים. דווקא 7, נכון? דווקא 7 היו שונים, ניתן להם נקודה. אפילו ל-16 אני נותן נקודה מתנה רק בגלל המצב רוח והמורל שהמדריך נותן לכם. תראה, אבל יש שם היפראקטיבי. 7 20, אתם 20, זהו. תרשום בבקשה נקודה ל-20. אני נותן נקודה. אלה הולכים כל הזמן עם הרכבת שלהם. נקודה לקבוצה הראשונה, שכל הבנות עומדות בזוגות, נותנות ידיים ועושות גשר, וכל הבנים רצים מתחת לגשר של הבנות. כל הבנים רצים מתחת לגשר של הבנות. קדימה. ונקודה לקבוצה הראשונה שמחליפה תפקידים. יפה.
נקודה לקבוצה הראשונה שעושה מעגל אחד שמסתובב. בואו נראה מי עושה ראשון מעגל שמסתובב. יפה, נקודה למספר